שלום חברים, כאן זה סודות הגיימינג. פה אני חושף לכם את הסודות, אם לא הסודות המפחידות ביותר בהיסטוריה של הגיימינג. מבין כל המשחקים שאתם מכירים, והפעם החלטתי לעשות על מיינקראפט. אם לא המשחק שהיה טרנד מהרגע שהוא יצא, כל הזמן הוא היה טרנד. אבל היום אני חושף לצד הרב, ואולי קצת זה יקרום לכם לא לשחק במיינקראפט. רק לפני שאני מתחיל, זה לא בעלי לב חלש. מי שיש לו לב חלש בעצם ומפחד מהסרטון, בבקשה לצאת אחריותכם ובלבד. יאללה, סב ולייק ומתחילים בסרטון. תחילת מיינקראפט. אם לא התחילה המפחידה ביותר שהייתה אי פעם. ברגע שמיינקראפט יצא, זה נראה כמו סתם משחק מפגר שרק צריך להרוס דברים ולבנות, כי הכל היה בקוביות. אבל אנחנו נגיע נתחיל את המשחק לשנת 2015, שנת אירובריין יצא סוף סוף לאור, אבל איזה קרה? קרה רק בדבר אחד. מישהו פרץ את אירובריין. והיום פרץ האקר, זה נכון, זה פרץ למיינקראפט, והכניס מישהו חדש בשם אירובריין. המטרה שלו זה לא סתם שימצאו עליו תיאוריות, המטרה של להרוס את המשחק ואנשים ילדים קטנים פחדו. אנשים היו שומעים צלילים מפחידים. כל הזמן היו בונים דברים יפים וכל הזמן היו מכניסים להם. היו מגיעים קליפרים בכל מיני מקומות. היה שריפה בכל מקום. אנשים פחדו. קרס להם המחשב. רק הכל בגלל משחק אחד קטן. מיינקראפט. אז מה קרה? זהו, שהאקר הזה צריך להיכנס. הרבה אנשים אמרו שזה בעצם החברה יצרה את זה. אבל זהו, זה שקר. שאני מצאתי את זה, הם לא רצו באמת שיחשפו את זה, אבל אני מצאתי את זה. והרבה אנשים גם יכולו לעשות את זה, ואמרתי לי חייב. כי בישראל אף אחד לא עזר. מתחילים גיימינגים מפחידים, אין כמעט בשום משחקים חוץ משחקים מפחידים. אז זהו, שאני באתי, אני לא רוצה לכם את הכל. כן. כל הדברים שסטים אנחנו רואים פה, או אלכס הדמיות, הם בכלל סתם דמיות. הדמיות האמיתיות הם אירובריין. כן, אירובריין. ומה שקרה כאן, מי שלא ידע, שברגע שהאקר פרץ, התחיל להפחיד, היה מוזיקה מפחידה, קרס והיה הודעות, מלא הודעות מיינקראפט. כל מי שהיה מוצא את אירובריין היה מקבל הודעה כזאת. אתה צריך לבחור את מיינקראפט. ומה שקרה עשו את זה. אבל למה? מה הסיבה? היה כאן שלא? אז זהו, שכולם עשו את זה. כי היה עוד המשך חברים, אתם מפחדים, אתם יכולים לספור סרטון, כי זה לא סרטון שלכם. היה כתוב דבר אחד, אנחנו נפרוץ לכם, נמצא אתכם, ולא תחיו אותם לעולם. הודעה מטרידה אתם חושבים? אתם אומרים שזה סתם שקר? כי הכל כאן סיפור אמיתי. ידעתם שגם כל הכבשות, כל החיות, בלילות שהיה בעצם אירובריין, שהיינו הולכים ליד אירובריין והיה חיות לידיים, העיניים שלהם היו הופכים לאדומות. גם עדיין יש את הבאג שאם אתם תלכו ליד ארנב בלילה, אתם תראו עיניים אדומות. חלק מהארנבים עדיין יש להם את זה. אז זה אומר, האקר עדיין מחובר. האם הולך הכל. הכלבים שאנחנו ממצים להם, הם בכלל היו סתם כלבים והיו בורחים איתנו, מי שלא ידע. אבל ברגע שאירובריין, האקר הזה, שבו, מי שיודע, השם שלו היה, והשם שלו נתן לדמות הזאת, הייתה אירובריין על שמו, כי השם שלו, הוא היה אירום. כן, אירום. הוא רוצה להמשיך את השם. לא יודע למה, זה ככה רע לזה. כל הזומבים לא היו לפני זה. לפני שהאירובריין היה, ב-2015 שהוא יצא, לא היה שום זומבי. היה כן קריפרים. אבל לא היה זומבים. יש הסבר רק אחד הגיוני, שעדיין היה האקר בפנים. הקולות שאנחנו שומעים, הדברים המפחידים שאנחנו חושבים,
זה שהיינו פה מרביצים לכלבים, הוא עשה שכפול, מי שאם יכול להרביץ לזאבים, הם יתקפו אותך. מי שיודע, היה פעם באג, שאם היית מרביץ לקריפר, הוא היה משתכפל ל3 והיה מתפוצץ עליך. מאוד הבאג הזה נמחק מאוד מהר, כי ככה אף אחד לא יכול לנצח. אבל היה באגים של נאצים יכולו הבאגים הידיים שלו. אבל אם באתם פה להזהיר אתכם, אם אתם באמת מפחדים, ויש לכם באמת חלל חדש, ואתם מפחדים אם זה עצוב, אבל מהסיבה זה לא. זה משכם והכל, אתכם לבד. זה אומר שאני ממליץ לכם, אתם כבר צפיתם. אם באמת, אל תתחילו לשחק במשחק הזה. עד שלא תקנו את הכל. אם אתם מפחדים. כל הקולות של הזומבים, שאנחנו שומעים, הסקלטונים, הכל. האלדרמנים לא היו. האלדרמנים שדאו. עשו לפני 4 שנים. יש לנו רק הסבר אחד הגיוני. ובכלל במיינקראפט, משחק אימה. המשחק שלנו חושבים שהוא חמוד בכלל. משחק אימה. אז יש לנו הסבר אחד הגיוני כאן. שגם אם אנחנו נרצה שהמשחק הזה לא יהיה משחק אימה, הוא עדיין יישאר. אם לא ידעתם, יש עוד מלא דברים שאתם לא צריכים לדעת. מי שהכיר את הבאג, שהיה טרובריין ליד דיימונד, כל פעם שהייתם מוצאים דיימונד הוא היה מתפוצץ. זה רק בשביל שאתם תיקחו אותו וסתם תהרסו לכם את המשחק. המשחק היה במלא באגים. מי שעדיין היה אפשר לעבור דרך קירות. ומי שיודע, יש במיינקראפט דיסק שבור. שאיתם ששמים אותו, אתם שומעים במנגינה, יש לנו גם צועק כזה, שמישהו צועק. מה שזה אומר לנו דבר אחד. המשחק רק רוצה דבר אחד. זה משחק אימה. זה לא משחק שאנחנו חושבים שזה. זה לא משחק כיפי. משהו כן, אבל זה לא משחק נחמד. זה משחק אימה. בגלל זה באתי לספר לכם הסיפור הזה. הייתי חייב להכיר אתכם בזה. יש מלא משחקים ברשת שאנחנו חושבים על משחקים נחמדים כמו פורטנייט, פולי גייז, אמונג אס, אפילו גם מיינקראפט, אבל אף אחד לא יודע מה מסתתר מאחוריהם כמו מיינקראפט. המיינקראפט אומרים שהוא לא נוצר בשביל להיות משחק בעצם מפחיד, אבל הידעתם שמישהו יודע, היה בן אדם אחד שחשב על המשחק מיינקראפט כי בכלל היה המצאה פשוטה, להמצאה לבנות למהנדסים, לא בכלל למשחקים. זה היה בכלל ללימודים, מי שיודע שמיינקראפט היה בתחילה היה בית ספר בחול, היה בתי ספר שבעצם היו משתמשים בזה כתוב עבודה. אותו מהר הם חשבו על משחק, עשו אותו, אבל היה כמו מפתחים שלא רק שעשו דברים איומים. הם הציעו את הקריפר כמשחק לפני זה לא היה קריפר, היה כל הדמות להרוס. לא היה לך דבר כזה הישרדות. אבל יש את הצעה, הגיהנום, האנדרמן, הדרקון. הגענו בספר. ואחר אני הולך לחשוף לכם המפלגת הגדולה ביותר ומפחידה ביותר. נראה לי לשמוע את זה בראשון שלה פעם. שמה היא לא אחת אשר הווידר. באותו רגע שיצא הווידר, כמובן הוא לא יצא על ידי ההאקר. הווידר יצא על ידי 3 מפתחים של המשחק, כמובן אחרי זה פוטרו. הם עשו קוד שרק מי שרוצה יכול למחוק אותו, רק מי שיודע יכול למחוק אותו. אבל אף אחד לא יודע עד היום את הקוד. הווידר זה לא סתם משהו. הווידר זה רק מי שעשה את זה יכול להסתגל. מי שיודע, היה פעם באג קליץ' כזה, שבעצם אם הייתם מתים יותר 3 פעמים והייתם מתים לה מלא קוביות ואותו רסת המפה, אתה לוקח את הקוביות והופך לעצם הווידר. ואיך הייתם לא מאמינים, יש גם סדרה בנטפליקס ששמה ווידר במיינקראפט. אבל אמרו, אז לקחת משם עם מחלקת מתמטיקן. שאני לא לקחת משם. כי בעצם הם לקחו למפלטת הזאת. הם עשו את זה כתור סדרה אולי מצחיקה, לא מפחידה, אבל היא מפחידה מאוד. זה
נראה ממש מצחיק, חבל, אבל זה מפחיד. כל הדבר שאתם חושבים עליו, אחד אומרים, רגע, איך המשחק יכול להיות? המשחק בגד בנו. המשחק הזה בכלל משחק אימה. שהוא משחק שאנחנו חושבים שזהו. ואני באתי לספר לכם את זה. לא באתי להרוס לכם אחר את החיים של המשחק. לא באתי להרוס לכם אחר ואת תשחקו. אני אומר לכם מה האמת הגדולה. מיינקראפט. אתם יכולים להאמין, אתם יכולים לא להאמין לי. וכל זה דבר נכון. אתם יכולים אפילו לבדוק בעצמכם, שאני אפילו לא משקר לכם. אבל אני באתי לחשוף לכם, כי אני יודע שאתם לא בודקים עכשיו, אבל אתם בודקים. אחר באמת יספק את המידע הזה, אני משחק סרטון. קיצור מה שאני אומר. כל המפלצות שאנחנו מכירים בין הווידר, לאירובריין, לזומבים. הכל זה שקר. ולא בכלל המשחק יצא לזה. ושדע גם בעצם שאם היינו מרוצים זה בעצם הכביש היה דבר כזה בעצם היה הופך לאדום ולא הופך לצאת והיה אותו מכה. גם שהמפרחים היו במשחק. פשוט עד אז הכבישים זה עדיין נדיר, עכשיו נגמר לו. זה מה שאומר לכם, תיזהרו. כל משחק שמכירים הוא גם מסוכן, יכול להיות בצד טוב. יכול להיות בין המשחקים שאתם מכירים, אבל במשחק הזה, זה המשחק אני מקווה שאתם נהנתם. סע ולייק ויאללה, ביי.